הגיע הזמן, אתה רואה, לעזוב את המסך, להתחיל להתעטף, לא לשבת בשיעור ולנחור כל הזמן. הכיתה כבר נשברת, אף אחד לא יכול להישאר שם. הגיע הזמן להשתנות גם עם כל הזמן, רק במסך תקוע, הטלפון ביד. מה עם כל השאר? המשקפיים במסך, לא רואה את הדרך. הכל אפשר, רק אם נרצה, תמיד מקבץ תמיד מוצא, גם אם זה קשה. בנות כבר לא מסתכלות עליו, כל הזמן רק נושם. הוא לא מבין את זה, רק מתעלם. אפילו שהוא נוחר, כל הזמן נוחר וגונח, נוחר וגונח, הוא מטריד את כולם בשיר, לא שומע את מה שנאמר. הבנות לא רוצות אותו קרוב, הוא לא מבין את המצב. הגיע הזמן להתחרט, אם כבר לקחת אז תעשה את זה בסדר. אם כבר רושם תעשה את זה בשקט, הכיתה זקוקה לשקט, לא למדת את כל הזמן. וזה הזמן להתעורר ולא לפחד מהכאב, אם כבר עונה אז ענה בכבוד. הטלפון לא ייקח לך את הכל, הכיתה כבר עייפה, נמאס לה מהשגרה הזאת. הכל אפשר כי נרצה, הבנות לא רוצות כל אחת לברוח. הכיתה לא שותפה לעולם שהוא בונה, המסך לא יחזיק אותך כל הזמן, לא תתעורר. אפילו שהוא נוחר כל הזמן, הוא נוחר וגונח, נוחר וגונח, והוא מטריד את כולם בשיעור, הוא שומע את מה שנאמר. הבנות לא רוצות אותו קרוב, הוא לא מבין את המצב. גם אם זה קשה, בנות כבר לא מפק, לא אחת לברוח. בנות מסתכלות עליו, כל הזמן רק נושם, הוא לא מבין את זה, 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 רק מתעלם. רק ניתקנו כמו נבין. אפילו שהוא נוחר כל הזמן, הוא נוחר וגונח, נוחר וגונח, הוא מטריד את כולם בשיעור, שומע את מה שנאמר. הבנות לא רוצות אותו קרוב, הוא לא מבין את המצב.